מתן תורה, מאמר החירות, שיעור מספר 13 במאמר החירות. אנחנו באמצע הקטע של חיוב השמירה על חירות היחיד. בדיבור המתחיל, אולם, היה הוא היחיד עצמו. למדנו שהיחיד מאופיין במצע שלו. שאיזושהי נטייה או איזשהו מושכלות של העליון נהפכות אצלו לטבע אצל התחתון. והיות וכל ההבחנות האלה ביחד באות כדי לקיים את המטרה, את התכלית שלשמה נברא אותו כלל, לכן אסור לנו לאבד, כמו שבגוף אסור לנו לאבד את התפקיד של כל אחד מהאיברים, ואפילו איבר קטן מאוד ולכאורה נראה כלא חשוב. אפילו איזשהו עצב קטן מאוד, או שריר קטן מאוד, או עצם קטנה מאוד, ברגע שנפגעת, אנחנו רואים שכל הגוף כואב, בגלל איזשהו עצם קטנה שיכולה לחוף ביד, שהיא לכאורה נראית זניחה מאוד, שאתה אפילו לא יכול לראות אותה, ונפגעת לך איזשהו עצם קטנה באצבע, פתאום כל הגוף לא יכול לתפקד בגלל כאב קטן באצבע. אז יש חלקים, שהם לא חלקים לכאורה שנראים כל כך חשובים, אבל מבחינה רוחנית כל החלקים חשובים, ולכן אסור לאבד אף צורה. אומר לנו שכל האומות שנפלו מדור לדור, מדור דור, לא היה זה, אלא מתוך הכבדת עולם על המיעוטים, דהיינו, על המיעוטים ועל היחידים, שלא שמרו את חירות היחיד. ואנחנו חייבים להבין שהשלמות בעולם יכולה להתקיים רק אם אנחנו נותנים חירות ליחיד. ובלי חירות ליחיד לא יהיה שלום. אחרי כל זה אומר לנו שעדיין נשארה לנו שאלה, היה הוא היחיד עצמו. מי הוא היחיד הזה? מה זה האני הזה שאנחנו אומרים שבו אסור לפגוע? מי זה האדם הפרטי הזה? מי זה הישות הזאת שנקראת אני פרטי שבה אסור לנו לפגוע? שואל, אולם היה הוא היחיד עצמו, דהיינו היורש והנושא של אותו הרכוש התובע לפנינו על שמירת רכושו. או כמו שאנחנו שומעים לא פעם, יש את חופש הפרט או חירות הפרט או זכות הפרט. מי זה הפרט הזה? כי מכל המבואר עד כאן עדיין לא מצאנו את הנקודה האנוכית של האדם, שיהיה עומד לעינינו בתור יחידה עצמאית. ומה לי הגורם הראשון, שהוא שלשלת ארוכה של אלפי בני אדם בזה אחר זה, מדור דור, שקבענו עמהם דמותו של היחיד בתור יורש. בעצם השאלה היא, מה זה אני? כשבן אדם אומר אני, למדנו לו פעם, שרק הוא יכול לומר אני. והאני הזה, זהו הבחינה של הפרט של האדם שאותו אנחנו צריכים לשמור. לכן אנחנו שואלים, מי זה האני הזה? שעבר בשלשלת ארוכה של מציאות, עד שהוא בא למציאות הזאת שהוא אומר אני. הרי באני הזה מונח דורי דורות של השתלשלות, של כל מיני מחשבות, ונטיות שהפכו אחר כך למצע בדור הבא, והדור הבא על ידי השתלשלות גם אצלו אותם נטיות הפכו לדור הבא למצע וכן הלאה, עד שהגיע לאיזשהו אני אחרי הרבה גלגולים שהוא עכשיו קורא לעצמו אני. אבל באני הזה מונחים המון השתלשלויות של דורי דורות. אבל מי זה אני הזה בסופו של דבר? למי, איך נצביע עליו? אומר, אז מה הקשר לגורם הראשון? בשלשלת הארוכה של אלפי בני אדם שהם קבעו את אותו אני בתור יורש, ומה לשאר שלושת הגורמים שהם אלפי אנשים עומדים בזה אחר זה בדור אחד? סוף סוף נבחן כל יחיד רק בדמות מכונה ציבורית העומדת תמיד אכן לרשות הציבור לתשמישם לחפצם. אז מי זו העני הזה, שכל מה שאנחנו רואים, שהוא לא בא בכלל בשביל עצמו.
דהיינו שנעשו סביל לשני מיניים של ציבור. מצד גורם הראשון, נעשה סביל, דהיינו אין לו שום בחירה מצד עצמו, לכל הדורות שעברו. מדוע? כי הוא ההשתלשלות של כל הדורות שעברו, אז הוא לא קובע בכלל מי העני שלו. איך נקבע העני שלו? כל מה שקרה בגלגולים הקודמים, עד שהגיע שיהיה לו מצא כזה שהוא העני הזה שלו. שהיו נמצאים בזה אחר זה. זה מצד הגורם הראשון. ומצד שלושת הגורמים האחרים, נעשה סביל לציבור הנמצא עמו בדור אחד. שעל ידי המגע של אותו מצא, עם הסביבה הפועלת עליו, זה מה שגורם לנטיות שלו להיות כאלה או אחרות. כי הרי למדנו שגרעין חיטה, שאתה זורע באדמה, תלוי מה יהיה באדמה הזו, תלוי מה יהיה הסביבה החיצונית, שתוציא אותו ככזה או כאחר. משמע שכל פרט, כל אני כזה, נתון לשני גורמים שהוא נעשה סביל עליהם. חסר בחירה. מי הם? כל הדורות הקודמים שהם יצרו את המצע שלו, ועכשיו יש כבר מצע, יש זר. ואחר מכן, איך הוא יתפתח, איך הוא יבוא לידי ביטוי אותו אני, על ידי ג' הגורמים מסביב, כל הסביבה שלו, שהיא משפיעה על אותו מצע. יוצא שהוא סביל לגמרי. מכל ארבעת הגורמים. וזוהי אמנם שאלה כלל עולמית. משום זה נמצאים הרבה המתנגדים לשיטה הנעל הטבעית. אף על פי שמכירים היטב אמיתותה, ובוחרים ביותר בשיטות מטאפיזיות או בדואליזם, או בטרנסצנדנטליות, לצייר לעצמם איזשהו עצם רוחני, איכשהו יושב בפנימיות הגוף. בתור נפש האדם, שהנפש הזו היא המשכלת והיא המפעלת את הגוף, שהיא עצם האדם והאנוכי שלו. אז מכיוון שקשה לנו שמי להסביר מי הוא אני הזה, אז יש כל מיני שיטות שבאות לתאר את האני הזה של האדם. איך הן מתארות אותו? כאילו יש איזשהו משהו רוחני כזה, בלתי מוסבר, מופשט לגמרי, שנמצא בתוך האדם שהוא העני. השכל הפועל, או איזושהי נפש כזאת מטאפיזית שלא ברור מה היא, או איזה גלגול של איזשהו רוח שיש בתוכנו שהוא העני. לא ברור. לא ברור מה הוא. למה כל זה? כי לא מבינים מי הוא האדם. קשה לקבל את ההשתלשלות הזאת מדור לדור, ולהגיד שהוא סביל לגמרי לכל הגורמים. ואנחנו לא אומרים כך ביהדות. מה אנחנו אומרים שהוא אני הזה? זה הרצון לקבל. זה חומר. זה חומר בריאתי, זה לא משהו מיסטי כזה, רוחני, שלא ברור מה הוא. זה משהו שעובר גלגולים ועובר צורות, ויש לו חוקים, והוא ברור מאוד, ואפשר לנתח אותו ולהסביר אותו. אומר, ואולי היה בכל הפירושים הללו, המטאפיזים האלה, כדי להניח את הדעת, אבל הצרה בזה, שאין להם כל פתרון מדעי. אין בהם איזשהו שכל רציף. איך אפשר לעצם רוחני, שיהיה לו איזה מגע כלשהו, עם אטומים מגשמיים בגוף, שיוכל לגרום לו איזה תנועה. אז הוא שואל, אם יש תנועה בגוף, והעצם, כמו שאומרים, הפילוסופים הוא עצם רוחני, כמו שאומרים בתורות המזרח, הוא משהו כמו האור, איך יש מגע בין אותו אור לבין הגוף. אנחנו חייבים אם כך, שאותה, אותו מבחינת אני, יהיה לו איזשהו מגע עם הגוף. דהיינו שהוא יהיה מאותו חומר. אם הוא לא יהיה מאותו חומר, איך הוא יבוא איתו במגע?
זה שואל גם במאמר על הפילוסופיה. שכל הדיון, מי הוא העני של האדם, או מהי הנפש שלו, כשהם אומרים שזה רק אור, הם עדיין צריכים לתת לנו תשובה, איך יש מגע בין האור הזה לבין הגוף. כאשר קוראים את הדברים האלה, לא מתעלמת מאיתנו השאלה הנוקבת, הרי בעל הסולם אמר לנו לא פעם, שאין מדובר על הגוף הגשמי. אז מה זו השאלה הזאת שמדבר שיהיה לו איזה מגע כלשהו עם אטומים הגשמיים בגוף שיוכל לגרום לו איזה תנועה? מי מדבר בכלל על הגוף הגשמי? מי מדבר בכלל על הגוף הזה שאנחנו תופסים בחמשת החושים שלנו? הרי למדנו לא פעם ולא פעמיים, בדגש גדול, כפול ומכופל, שאין מדובר על הגשמיות כלל וכלל. אז מה אומר לנו את זה פה? תשובה, רק משל. משל. אז מי זה הגוף? רצון לקבל. מי זה העני של האדם? לכאורה היינו יכולים לחשוב שזה האור. הוא אומר לא, לא כך לחשוב. הרצון לקבל של העני של האדם הוא רצון לקבל והוא לא אור. אם הוא רצון לקבל, אז ודאי שיש לו מגע עם הרצון לקבל, שהוא נקרא גוף. ומה שאומר פה אטומים גשמיים שבגוף, מדובר על הרצון לקבל. שזה המשל הרצון לקבל. אז אנחנו לוקחים את השאלה קצת למקום יותר רחב. האם העני הוא אור, או העני הוא רצון לקבל? אם הוא כמו שהם אומרים רק אור, איך יש לו מגע עם הרצון לקבל? ואם הוא רצון לקבל, אז ברור איך יש לו מגע עם הרצון לקבל. זה אומר בכל חוכמתם להועיל עליהם, למצוא כאן איזה גשר מספיק, לעבור על הבקע הרחב והעמוק הזה, הנמצא מעצם רוחני, למה שהם קוראים רוחני, לאטום גשמי. ולפיכך לא הרוויח המדע ולא כלום, בכל השיטות המטאפיזיות הללו. זאת אומרת, אם ניקח את המדע של היום, אז המדע חוקר רק את מה שקשור לתפיסת החושים שלנו, החיצונים. ואם בא מדען ואומר, תראה, יש שני דברים, יש את הדת, שזה רוחניות, ויש פיזיקה, כימיה, שזה משהו אחר, שני חלקים. בא יהודי אומר, לא, זה לא ככה, זה אותו דבר, אין שני דברים. אז יבוא, אז יש לנו פה בעיה, איך פותרים המדענים את הבעיה הזאת? אז התאיסטים פותרים את הבעיה, אין בכלל רוחניות, יש רק גשמיות. איך היהודים פותרים את הבעיה? הכל רוחניות, אין בכלל גשמיות. איך בתורות המזרח פותרים את הבעיה, או בדואליזם, אומרים, יש עצם רוחני ויש עצם גשמי. זה לא ברור. זה לא ברור, על זה אין להם תשובה איך יש קשר ביניהם. אז אם הכל רוחניות, ודאי שיש קשר בין רוחני לרוחני. אם הכל גשמי, יש קשר בין גשמי לגשמי. עכשיו יש לנו ויכוח עם המדענים, למה לא הכל גשמי? אבל זה לא הוויכוח המדובר כאן. הוויכוח פה הוא בעיקר להסביר מה זה העני הזה, כי אנחנו אומרים שהוא חומר, והחומר אצלנו נקרא רצון לקבל. הוא מציאות של בריאה, יש מאין. הרוחני שאומר כאן זה כאילו עצם רוחני בלתי מורכב? לא חייב להיות בלתי מורכב, יכול להיות עצם רוחני מורכב. למה בלתי מורכב? לא, כשהוא מדבר על הדעה שלהם כאילו. הם אומרים שעצם רוחני הוא עצם רוחני שהוא כמו אור, ואין לנו שום נקודת מגע מדעית בו, והוא זה שמפעיל את הגוף. מהו הם לא יודעים בדיוק, כמו אור. ושם למדנו שהם אומרים שהוא בלתי מורכב.
כי האור הוא בלתי מורכב, הוא לא יכול להיות מורכב. כן. לא הבנתי למה, למה זה בעיה לומר שיש גם גשמיות וגם רוחניות. כי אם יש גשמיות ורוחניות, מה מקשר ביניהם? זה ככה, יש גם גשמיות, גם רוחניות. למה, למה לא להגיד, למה לא להגיד ככה? שעכשיו אמרתי לך למה לא. אתה חוזר על אותה שאלה, אני אחזור על אותה תשובה. מה מקשר ביניהם? יש דבר שהוא דואלי, שהוא גם לכאורה בעייתי, שאיך הנפש שהיא מעל זמן ומקום מתפעלת מדברים שעושים בזמן ומקום. כל מה שאתה רואה בזמן ומקום זה בתור מסגרת הרוחניות. ניתן לנו דמיון, שהדמיון הזה הוא נותן אפשרויות של בחירה, שבתור מסגרת הבחירה הזאת יש לנו אפשרות לעשות צורות שונות בתוך, בתוך הרצון לקבל. וזה צד הבורא שבבריאה. השאלה היא יותר קשה, ותכף אני אחזור לשאלה שלך, היא כיצד אנחנו אומרים שהאור האלוקי או הבורא יתברך מפעיל את הבריאה. וזה אנחנו אומרים מפת כל יכולתו. רק מצד יש מאין. רק מצד יש מאין אפשר לומר שהבורא מפעיל את הבריאה. כי הרי אותה שאלה היא על הבורא, על האור. ועל זה אנחנו שואלים, אם כל התשובה שמפעיל את הבריאה, את הרצון לקבל, לא בריאה גשמית, מצד יש מאין, אז למה שאני לא אגיד את אותו דבר על הקשר בין ישות רוחנית לישות גשמית? התשובה היא, כי הישות הרוחנית הזאת היא לא, היא לא בורא. היא לא יכולה להיות יש מאין. ואם היא יכולה לעשות יש מאין, איך יש כל כך הרבה בוראים כאלה קטנים? הבורא מיכאל, והבורא דוד, והבורא ראובן, והבורא שמעון, יש הרי רק בורא אחד. אז באור אין שינוי. והוא בבחינת אני הבעיה לא שניתי. והוא יכול לפעול יש מאין. עכשיו נחזור לשאלה שלך. איך הגשמי, איך הרוחניות או הנפש נפעלת מהגשמיות? התשובה היא לא נפעלת מהגשמיות, אין גשמיות בכלל. יש רק מצב רוחני שבגלל הדמיון הוא תודעה מעוותת. זה מה שיש. גם המצב שנראה לך גשמי הוא רק רוחני. אין גשמיות באמת. לכן מה שנראה לך כגשמי שמפעיל את הרוחני זה רק רוחני שמפעיל את הרוחני. וכל הרוחני הזה הוא גם רצון לקבל. ואיך המדע פתר את זה? אנחנו אומרים שהרוחני רק מפעיל את הרוחני, כי הכל רוחני. והמדע אומר, לא, אין רוחני בכלל, רק, יש רק גשמי, ורק גשמי מפעיל את הגשמי. בסעיף השני, למעלה, זוהי אמנם שאלה כלל עולמית, ומפי שמכירים היטב עמי, תותם או בוחרים ביותר בשיטות מטאפיזיות או בודואליזם או טרנסדנטליזיות. אז אתה לא מבין מה הוא רוצה להגיד פה. ולמה הוא ספציפית מדבר על השיטות האלה? אומר שיש לנו פה איזושהי בעיה, שאלה כלל עולמית. מה השאלה? מי זה אני? ועל זה יש כל מיני תשובות. יש את השיטה הטבעית. מה הטבעית? השיטה הטבעית שאין שני דברים. יש עצם רוחני שמפעיל את הרוחניות, או שיש עצם גשמי שמפעיל את הגשמיות. אז השיטה הטבעית זה הרי ברור, זה אותו עניין, אז אין בעיה שמשהו יפעיל אותו. השיטה הטבעית הזאת שהוא אמר למעלה, שזה כמו גלגול נשמות, או כמו אתה לוקח חומר ונותן לו כל מיני צורות, והצורות מהוות חומר חדש, והחומר חדש מהווה עוד חומר חדש. לקחת למשל חול, עשית ממנו זכוכית, מהזכוכית אתה יכול לעשות מאפרה, כוס, צנצנת וכו'. ומהצנצנת אתה יכול אחר כך לשבור אותה ולעשות ממנו כל מיני פסלים למיניהם. אז הוא אומר, הכל זה אותו חומר שהולך ומתגלגל. זה כל כך טבעי, כל כך ברור. אבל יש כאלה שמתנגדים לזה. למה?
זה מפריע להם לרוחניות. הם לא יכול להיות שאין משהו רוחני. כי אם אין משהו רוחני, אין בורא. אין בחירה. אז לא משנה למה הם מתנגדים, אבל יש התנגדות גדולה בכל מיני שיטות, והמציאו כל מיני שיטות כדי לפתור את הבעיה הזאת. שמצד אחד אנחנו מרגישים שיש לנו נפש, יש משהו שהוא לא הגוף הגשמי. מצד שני, יש את הגוף הגשמי. אז מה, איך הם פתרו את זה? בכל מיני צורות. שהם אומרים, בעיקר, הצורה הכללית היא שיש שני דברים. אומר כל השיטות האלה שמדברות על כך, שיש שני דברים, נפש וגוף. אז מה הקשר ביניהם? אם הנפש זה איזושהי ישות שנקראת כמו אור, ויש את הישות הזאת שנקראת גוף, מה הקשר ביניהם? מה זאת אומרת שהנשמה נכנסת לגוף ומפעילה את הגוף? מה הקשר בין הנשמה לגוף? איך זה מתקשר לגוף? צריך איזשהו חלק מקשר ביניהם. ולא ברור מהו. זאת אומרת, כל השיטות האלה לא נותנות תשובה. ומה התשובה שלנו, של היהדות? נראה אותה בהמשך, אבל הרצון לקבל הוא האני של האדם. כך שאין בעיה שהרצון לקבל הזה יתגלגל וילך. ומה שדיברנו על גשמיות, כמו שהמדע אומר, מה זה האני של האדם? צבר של אטומים. יהיה לו צורה כזאת של אטומים, תהיה לו ענה. תהיה צורה כזאת של אטומים, של מהלכים כימיים, אז לא תהיה לו ענה. שזה הכל עניין של כימיה ופיזיקה. רק אין להם תשובה מה מתחיל את הכל. מאיפה זה מתחיל? גם הרוחני נתון לחוקים שתואמים לחוקים שהרב דיבר של הרצון לקבל? ודאי, הרוחני הוא רצון לקבל, והוא נתון לחוקים של הרצון לקבל. אז מה, אם ככה, מה הבעיה שהם יהיו מחוברים אם הם נתונים לו אותם חוקים? אין בעיה. לנו אין בעיה, אנחנו אומרים שזה הרצון לקבל, שנתון לחוקים. ולכן לנו אין בעיה, הם נתונים לאותם חוקים.